כולם דיברו מעט, ואני לא מדבר הרבה, אבל טוב. עוד ראש המועצה, ידידי, משה דדון, מנכ"ל המועצה לשימור אתרי מורשת, עמרי, שלמון, המארחים, אורי נגר, ועד נחם, וכל תושבי נחם, אורחים נכבדים ונשבת הרטוב, יש פה נציגים. לא אתחרה בידידי פרופסור יוסי גנרצי, שיספר לנו מתולדותיה של הרטוב. אציין רק כמה נקודות וסיפורים מההיבט האישי. בחג החנוכה, לפני כ-120 שנה, תקעה פה יתד קבוצת חלוצים מבולגריה, במשך עשרות שנים נאבקו בתנאים הקשים, בלא מים, מבודדים פיזית ומנטלית, מהיישוב המתחדש בארץ, שסביבם כפרים ערבים לרוב. להבדיל ממושבות אחרות שנהנו מחסות אחרון רוטשילד, הם זכו לפירורים מזעריים של עזרה מחובבי ציון. למשל, כשהשור של סבי נחנק למוות מהלוקה שנתקעה בגרון, שלחו טלגרמה לאודסה. לבקש אישור להלוואה מיוחדת, אני לא יודע עד היום אם ההלוואה הזאת אושרה. על בקשה מאיקה, נענו מהמרכז בפריז שבולגריה אינה ארץ מסוכנת ליהודים. אנשי הטוב יכולים לעזור ולחזור לבולגריה, ואם הם נשארים, אחרים אותם. בעיתון ההשקפה מ-1907 נתתי מכתב שסבי יהודה, שהיה ממייסדי המושבה, כתב, הוא מתאר את המצב הקשה, רעב נרעב ללחם, ואין ידנו משגת אותו. רוב ימות השנה אנו חיים רק מעשבי השדה. והוא מוסיף, השמעתם? השמעתם את השם הרטוב? לא, כי לא התלוננו. והפעם, רק הפעם, אשר הוצרכנו לכתוב אודות בית ספר פה. עד כה מיום ליום היה נוסף לצערנו, בראותנו את בנינו גדלים בשובבות ובערות, בלי תורה ודרך עץ ארץ. והוא מוסיף, לא כי נחסר לנו מורה, לא, כי מפני ריבוי מורים. לאמור, כי מורה אחד לא היה יושב במושבתנו זמן רב, ומורים רבים התחלפו, ומעט הליכות מורה אחד, עד פה השני, היו שוכחים הילדים המעט אשר קראו עם הראשון. למושבה היו מגיעים מורים רבים, זה לא היה מורה, זה היה שוחט ובודק, בין השאר הוא היה גם מלמד, זה היה גם עד 1912. ואלה היו ברוכים מהר בגלל התנאים עד שהגיע מלמד נחמה, שהוא היה כשנה וחצי בהרטוב, ועל כן סבי כותב תודה לאלברט אנטבי המפורסם, שהוא זה אשר שלח לנו את אנטבי. אגב, סבי, מאחר הוא ראה שהמצב הוא קשה, רצה שאבי ילמד תורה בדרך ארץ ושלח אותו לאן, יש פה אנשים מנחם? שלח אותו ללמוד ביפו אצל המורי התימני. וכשאבי הגיע להרטוב לשבת, עלה לתורה, כדרך ליצנים התחיל להתפלל בעברה התימנית. אתם יכולים לתאר לכם איזה מאומה התחוללה במושבה באותה שבת. טוב, אפשר להמשיך ולהמשיך, אפשר לספר על גולדברג ושמשפחתו, צאצאיו נמצאים פה, אבל זה נשאיר ליוסי, סיפור מרתק בפני עצמו שסייע מאוד להרטוב. אבל כל זה נקטע בפרוץ מלחמת העצמאות. שיירות הותקפו בדרך משער הגיא, והמושבה הייתה במצור. אך נעשה באמת, 48 נעשה גם ניסיון לכפוש את המושבה, שלא צלח. 15 צעירים נפלו בדרך להרטוב ובהגנת המושבה, ביניהם בן דודי שמואל, שהיה בנו של מנחם הבכור בבני הרטוב.
שנים גם לא ידענו היכן הוא, היכן קברו, נקבר באישון לילה בהר הזיתים, רק לפני כ-3-4 שנים התגלה קברו. לאחר פינוי ממושך התקבלה פקודת פינוי, שהתמיעה מאוד מאוד. ב-11 למאי, הפלמ"ח הראל כבש את בית מחסיר, בית מאיר. בספר של חטיבת הראל מסופר שעמוס, עמוס קורף, הוא ירד והתקשר במ"ק 300, מכשיר קשר לצעירים שבינינו, התקשר לארתור, והנה להפתעתו עונה לו מישהו מגבעתי, חבר שלו. שואל אותו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, באתי לפנות את אנשי ארתור. זאת הייתה תדהמה, הוא אומר, השתגעתם? הערבים בורחים. ואף אחד לא רצה לשמוע. באותו היום, לפני שפינינו, בא הערבי. הביא לשמעון צרפתי, אחד המתיישבים, דוגרת על ביצים, אמר לו, חוואג'ה שמעון, אני רואה שאתם עומדים לכבוש אותנו, תשמור לי בבקשה על הדוגרת. והוא לא ידע שאנחנו יום אחרי זה התפנינו. בכל אופן כשהגיע צ'יץ' ויהודה שפילי, שהיה מפקד כפר אוריה אחרי צ'יץ', באו לפנות אותנו, הם מאוד התפנו, התפנו למצוא פה משפחות, ילדים, שבהיריון, תינוקות, והתנהל דיון מה לעשות איתנו. אחת ההצעות הייתה להתמסר בידי הלגיון הערבי, שמסוף מרץ 48 ישב במשטרה פה למטה, במשטרת הרטוב. הצעה אחרת הייתה להתמסר לידי הצלב האדום, מגיע לחסות בצילו. אנשי הרטוב אמרו, או כולם נשארים או כולם יוצאים. ואני זוכר שאבא קבע את כלי העבודה באדמה, כי למחר כשנחזור, שיהיה לו במה לבנות את ביתנו מחדש. אמא לקחה שני דברים איתה, אלבום תמונות וספר תורה קטן. זה סבי נתן לי שאני לא אביב. ובעצם יצאנו מלשום דבר רק עם שלושה ספרי התורה, שלוש תורה שהיו במושבה. לימין נכדי יותם מקבוצת כנרת הודיע שהוא עולה לתורה, המצווה רק בספר הזה. איזה בעיה הייתה לי לקבל את הספר אחרי שבביתי הוא היה שנים, אבל נתנו אותו, לא שלי, נתנו אותו לבית הכנסת ביהודים, ששם יש ריכוז של אנשי הרטוב. אני לא יכול להתחמק מלהזכיר את הראשונים שסייעו. ראשית מאיר כביזל, ראש המועצה הקודם, יוסי פלדמן, המייסד של המנכ"ל הראשון של המועצה לשימור אתרי מורשת, ועל כך תודתנו. תודתנו גם לך, ידידי משה, שכבר אז, שהיית סגן ראש המועצה, סייעת ככל האפשר להקים ולשמור ולהמשיך את המורשת שלנו. אני מודה גם למדריכי בית ספר שדה שכפר עציון, שהיה לי הכבוד לעבוד איתכם הרבה לאחרונה, ראינו את התוצאה היפה, תבורכו. תודה גם לאנשי נועם. ליוסי בן ארצי, ידידי, נין למייסדי המושבה, שהיה הראשון לחקור, לפרסם ולהוציא את סיפורה ברבים. הרטוב נותרה רק בלבבנו, אך התקיימה מסעת נפשם של אחת המייסדות שיחלה לכך שכאשר יקראו בהרטוב שבת שלום, מרכס צורעה יענו לה. זאת אומרת שיהיו כאן עוד יהודים שלא נהיה לבד. ואכן זכינו, ראו את כל ישיבי המועצה האזורית מטה יהודה. תודה רבה וסליחה.